רצון, כל מי שלוקח, כל מי שלפח, שכל התפילה ודות השם, כל התיקון יהיה לתיקון כל אחד מעם ישראל. יהיה לשאול את התפילה לפועל. אני אסביר רק שקדושת העיניים, המחשבה והבריק זה הדברים הקדושים והנוראים, והם היסודות והסולם להתקרב להשם יתברך. עניין הקדושה ויתם קדושים ופרשת קדושים, יש סיפור מעשר לחוזה הקדוש מלובלין, שאומרים שהוא פגש הילד קטן, התפארת שלמה, הכהן מרדונסק, רבי שלמה הכהן מרדונסק, כשהוא הילד קטן, אז הוא הגיע להתברף מהחוזה הקדוש מלובלין. אז הוא אמר לו, ילד, מה כתוב בפרשת קדושים? אז רבי שלמה הכהן מרדונסק רעד, הוא הילד קטן, והוא ראה את החוזה הקדוש עם הכיסוי עיניים שלו, הוא פחד ממנו. אז הוא אמר לו, אז הוא רק אמר את המילה קדושים, הוא בא להגיד את המילה קדושים. אז החוזה הקדוש אמר לו, קדושים תהיו. אמר לו, המשך, קדושים תהיו. הוא אמר שכל החיים עמדה לו הזכות הזאת שהוא היה הקדוש בברית, בגלל שהוא שמע מהחוזה הקדוש את התיבות, קדושים תהיו. כך הוא אמר שזה עמד לו לכל ימי חייו. תראו מה המעלה והקדושה הזאת של ההתקרבות לצדיקים, כמה מעלות גדולות יש בזה. אומרים שהבעל שם טוב הקדוש, הוא קרא בשם ישראל לאבא של המגיד מקוז'ניץ, רבי שבתאי, הוא אמר לו שילך יקרא לו בשם ישראל על שמו. אומרים שהוא משך עליו כזאת קדושה, שהיה צדיק אשר צריך להציג 70-80 שנה. ומה למדים המעשה הזה? שאדם יקיים הנהגה פשוטה שחכם וצדיק אומר לו לעשות, אפילו שזה יהיה דבר פשוט. נגיד אדם יחליט לקרוא בעצמו כל יום מזמור א' בתהילים, לדוגמה, או לקרוא כמה פרקי תהילים. הוא ילך לחכם שיגיד לו, תקרא מזמור כזה וכזה, אם הוא מקיים מה שחכם אומר לו, אז הוא גם מקיים עשית ככל אשר ירוך. ברגע שאדם מקיים מה שחכם אומר לו, אפילו שזה יהיה דבר הכי קטן, הוא מושך על עצמו קדושות והשגות גדולות ונוראות שאין שיעור. ועכשיו שאנחנו עושים את התיקון השובבים, אז אנחנו מקיימים את כל דברי רבותינו, כי אנחנו באים לעשות תשובה באמת, ולתקן את הכל, לעשות תשובה גדולה מאוד מאוד. ואחד הדברים שחשוב לדעת, שהתיקון הכי גדול על כל החטא, על כל ההבנות, על כל הפשעים, שאדם ירגיל את עצמו ללמוד בכל מה שהוא נכשל, בכל מה שקשה לו. הרבה פעמים אנשים, הם לומדים, ברוך השם, לומדים תורה, מתעלים, יש אחד ברוך השם כבר בקי, שומר שבת כהלכתה, מדקדק בשמירת שבת, וברוך השם בקי בהלכות שבת והכל, אבל בלשון הרע הוא לא נזהר. מדבר לשון הרע פתאום על השכן שלו, מדבר על הבעל עבודה שלו, מדבר על המקום שמעסיק אותו, ולשון הרע הוא לא נזהר. לכן התיקון שלו צריך שהוא חייב כל יום ללמוד הלכות לשון הרע. וגם אחר, לדוגמה, אדם שמתקדש ומתעלה והכל, אבל הוא לא שומר את העיניים שלו, והוא בא לכולל או בא לבית, יושב כל יום לומד הלכות בשר וחלב. זה מצוין שהוא לומד הלכות בשר וחלב, אבל הוא צריך ללמוד גם על קדושת העיניים. כל יום, אם אדם, כמו שההורים לתומים, המשנה ברורה הביא תורים לתומים בהקדמה הלכות שבת, שמי שלא לומד הלכות שבת, בוודאי שהוא מחלל שבת, הוא הדין גם לבן אדם שלא לומד על קדושת העיניים, לא לומד על קדושת המחשבה, לא לומד על קדושת הברית, איך הוא יכול להתעלות ולהתקדש בברית, בעיניים ובמחשבה. אז לכן חייבים לדעת שגם מעבר לתיקון שאנחנו עושים, גם צריך ללמוד כל יום קצת על קדושת העיניים, קדושת המחשבה, קדושת הברית. היה מעשה על הגאון הקדוש רבי יואל מסאטמר, שפעם אחד היה אצלו, הוא היה אדם קדוש, היה איש אלוקים קדוש ונורא, היה קדוש מאוד בברית, במחשבה, בעיניים, הקפיד מאוד על הקדושות, וזכה לדרגות נוראות מאוד מאוד בקדושה הזאת, שאדם מתקדש ויכול לעלות למדרגות נוראות שאין להם שיעור. אז מספרים שפעם באו אליו זוג, שלהתחתן, שברו עליהם הרבה הרפתקאות והרבה צחרות, וברוך השם בסוף גם החתן אחרים מניות גדולות וגם לקלה, בסוף הוא חיתן אותם. אז בדיוק כשהסתיימה החופה, אז ניגשו אליו כמה חסידים ורצו ממנו ברכה, הייתה איזה צרה שפרצה איזה שריפה באיזה עיר באיזה מקום, ורצו ממנו איזה עצה וישוע שיגיד להם לבני הקהילה מה לעשות ומה לעשות, ויתן להם איזה תפילה, ייתן להם איזה משהו, ייתן להם איזה דבר לעשות. אמר להם רבי יואל מסאטמר, אני אגיד לכם משהו. הוא נעמד בחופה ואמר להם, אתם הייתם אצלי היום פה ושמעתם כל מיני אנשים שבאים עם צרות, עם כל מיני חולאים
ועכשיו שמעתם שיש שריפה שפרצה, ועכשיו כל מיני בעיות, תדעו לכם, במחשבה קדושה אפשר להינצל מכל זה. ככה הוא אמר. תראו מה המעלה של מחשבה קדושה, שאדם שומר את המחשבה שלו ומתקן את הצלם שלו. אדם שמחשב מחשבות רעות ולא טובות, חס ושלום, מטמא את המוח שלו, חס ושלום, הוא מקלקל ומשנה את דיב פניו. לכן צריך תמיד לחשוב מחשבות קדושות, לתאר את עצמו, שאדם יהיה טהור, כמו מקווה, שהמוח שלו יהיה מעיין, מעיין שנובע בו רק תורה, רק מים צלולים, מים זקים, מים חיים ונודים מן לבנון, מן ליבון הדמוכה, שהמוח יהיה טהור וקדוש, וככה שאדם ירגיש כל פעם שהוא בא ומביא את עצמו במימי הדעת הקדוש והטהור, וגם כמובן להקפיד על המקווה, וזה חשוב מאוד, וגם כמובן לעשות חסד וללמוד תורה ולהתפלל וצדקה ותשובה ותפילה, וזה לתקן את כל העוונות ואת כל הפשעים. ועוד דבר מאוד חשוב, להקפיד להגיד למנצח בצורת המנורה, זה דבר שמתקן את כל הצלם של האדם, וחוכמת אדם תאיר פניו, זה המנורה, זה מעשה המנורה שמאיר לאדם את כל החלקים שלו ואת כל הערה שנמשכת עליו. לכן תקפידו לקרוא למנצח בצורת המנורה, ושקוראים למנצח בצורת המנורה צריך להקפיד שהמנורה תהיה מול הפנים, שזה יהיה מול הפנים, בדיוק כשאדם קורא את המנורה שזה מול הפנים שלו, אל עבר פניה, שזה יהיה גם אל עבר פניו של האדם, שלהמשיך את האור אליו ממש אל מול קנה המנורה, נסתכל, והוא קורא את זה בצורה שהוא קורא מימין לשמאל, כמו שהדברתי, לא משמאל לימין, אבל איפה שיש לאדם משמאל לימין בסדר, אז שיקרא, זה לא נורא. יש הרבה גם גדולים שכזרו משמאל למין, לא משנה, אבל צריך להקפיד מימין לשמאל, שזה הנפור משה עם המרשל, והרוקח עם התבלית ששם את זה וזה יתהפך בייצור, אז מפה זה נהיה משמאל למין, אבל הנפור הוא לקרוא מימין לשמאל, כמו שאנחנו קוראים בתורה, כמו שאנחנו קוראים תמיד בכל דבר, זה מימין לשמאל, ולא דווקא כמעשה המנורה שההדלקה בבית המקדש. עכשיו, מסתכלים, קוראים את זה לפי הקנים, בצורה כזאת, למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוהים יכוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע, לדעת בארץ דרכך בכל גויים ישועותיך, ידוך עמים אלוהים ידוך עמים כולם, שמחו וירננו לאומים כי תשפוט עמים מישור ולאומים בארץ ענכם סלע, ידוך עמים אלוהים ידוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים ויראו אותו כל עפי הארץ. כן גדול לנו עבדיך חכמי ישראל, עבדות בכנס לזה כל תענית, יעלה לפניך כאילו קבענו כל תורת תורת חברים שכבודה, והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה אדוני כוננה עלינו, מעשה אדוני כוננו, והיא נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה אדוני כוננה עלינו, מעשה אדוני כוננו, והיא רצון מלפניך אדוני אלוהי ולאבותיי, שתרחם עליי ברוב רחמך וברוב חסדיך, וקיים בי הדבר אשר סרטן על זה שהיה קוזח כאמור, אל תירד כמחני, אל תשתע, אני אלוהיך, מצטיך, אבדרתיך, אף תמרתיך, ואימי צלתי. אין יבוא שוב ויקלו כל מנכים בך, יהיו כעין ויובדו על שריבך. תבקשם ולא תמצאם, אנשי מוזותיך, ועין וחפת, אנשי מלחמתיך. אני אדוני אלוהיך, מחזיק כמיניך, האומר לך, אל תירא, אני עזרתיך. אל תראי תולעת יעקב, את ישראל. אני עזרתיך, נאום אדוני, וגואלך כדוש ישראל. נשנתיך למורת חרוס, חדש בעל בביות. תדעו שרים ותדעו גבוהות כמות צדתים, תזרם ורוח תזרם, שרה תפיץ אותם, אתה תגיל באדוני, תקדוש ישראל תתעלל, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. אדוני יושיענה, אדוני יושיענה, אדוני יושיענה, אדוני יצליחנה, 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 א
אני אדוני אצליח נא. אני אדוני אצליח נא. למה נצליח מלמול לדמיד אין לך אדוני אשה דור